ונשמע כעת שני שירים מהמקהלה, דוגית, המילים של נתן יונתן והלחן שיר המרצי, ושיר שני, אילו פינו מלא שיר הקיים, ולשוננו רימה כהמון גלב, מי שלא יודע שתי בנותיו של ריצ'רד. Oh.
שלה המקהלה, וכעת הופעה מיוחדת רבת עניין, יופיע לבמה ראש המועצה ינון אחימן, בבקשה. כמה מילים. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על הסרט המלגלים, נשיאי השבטים שבאים ומתארים את טובת הארץ. ואם נבדוק בפסוקים, הרי שבעצם מה הטרוניה הגדולה להם, אבל גם הם אמרו שהארץ היא טובה ופירותיה נעים, ומהו הכעס הגדול עליהם. ואחד מבעלי המדרש אומר שהשאלה של כל תיאור שמתארים משהו תלוי גם במנגינה של הדברים. השאלה איך אומרים אותם, איך משיגים את הדברים. אפשר לומר שני דברים אותו דבר, אך אחד במנגינה חיובית ואחד במנגינה שלילית. והמנגינה שבה הם אמרו את הדברים, טון הדיבור שלהם הוא זה שביטא מצד אחד הרוח הרצובה, אבל ביטא גם את הזלזול של הארץ. אנחנו כאן בערב ראשון שכל כולו קודש לנגינה ולזמרה, וייחודו באמת בכוחות הפנימיים כאן של הניגון והשיר והזמר וכלי הנגינה שיש לנו כאן באפרת. ועל השיר ועל המנגינה ידוע שזהו יסוד חשוב בתורת החסידות, הן אצל הבעל שם טוב והן אצל רבי נחמן מברסלב. ועל זה גם כתב רבי נחמן מברסלב את שירו, דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. ובהמשך על שירת העשבים, הוא מסופר שפעם אמר לאחד מתלמידיו ששירת העשבים זוהי השירה הנעלה ביותר. ומדוע? משום שהיא שירה טבעית, שירה פשוטה שפורצת מפנימיות הטבע, ללא כל מגמה כלשהי, ללא כל רצון לקבל שכר, ללא כל רצון לקבל תמורה כלשהי עבור זה. ובעניין זה, תרשו לי אם אני אומר, אני חושב ש... יסלחו לי כל האחרים שעלו כאן הערב, אבל אני חושב שבכל זאת מגיעה ברכה מיוחדת לריצ'רד ולמקהלתו. אני חושב שהתופעה הזאת היא של נגינה פשוטה, ולא כל צורך, ולא כל שאיפה לקבל שכר, משקפת ומבטאת יותר מכל את העבודה של ריצ'רד והמקהלה. והייתי אומר כך, בניגון של שירת העשבים ישנו דמיון, דמיון. השיר של רבי נחמן מברסלב פותח, הוא תאר את הרועה, שיש לו ניגון משלו, ואחרי כן את העשבים שגם להם יש מנגינה משלהם. והוא בא בעצם אולי לומר שאותו רועה פשוט שהולך ורואה עם צונו בעמקים, בשדות, גם השירה שלו היא שירה פשוטה, שירה שבוקעת מן הלב, כמו השירה של אותם, של העשבים, שגם היא שירה של פשטות, שירה של טבע. והחידוש שהתחלתי לנו כאן באפרה, שרועה יכול להיות לא רק רועה צון, רואה כבשים, אלא יכול להיות גם רואה חשבון, אבל שירתו היא שירה פשוטה. תודה רבה. ומיד תוכלנה שתי אחיות, שאיש לא יאמין, שהן ממש ממש תאומות. האחת אפרת שקטה ורגועה בפלפל, הלא היא אביטל השנייה. ובבית כשהן מנגנות יחד, אפילו השכנים, במקום לצעוק שקט, מאזינים בנחת. וכדי להעריך בשבחן עוד יותר, נקרא להם לשבת יד הפסנתר. אביטל ואפרת בירנשטוק, כבד השם. הכי חשוב שכחתי, תסלחו לי על חוסר הניסיון. אביטל ואפרת תנגן עלינו קטע לארבע ידיים את קבלבסקי, בפרק השלישי מתוך מוסיקה לייב זהירה של מוצרט. Oh,
מעשה בתינוק, ושמו יהונתן, ששכב במיטה ובכה כל הזמן. את הגיטרה אמו הוציאה מהתיק, והחלה למגן במקום לתת לו איזה פליק. והילד הרך מאושר זרח, ואט אט בעת הנגינה את עיניו עצם ושקה בשינה. וכדי לשמוע מה נגנה לו אמו, נקרא לגיטריסטית יהודית שתשמיע לנו מלגניה הספרדית.
ולכן לא הספקתי להכין חרוז על נגינתן. ואם יש מה לברר את החשבונות, כבר בבית נסדר. שר ירון. איפון פטור נהד שוברט.
לצערי הגיע כבר תורי. אפרת, עיר מקסימה, שקט ושלווה, רחוק מהמולה. פרח ודשא, בריכה ודגים, רוח ושלג, ידידים וחברים. אך לפתע פתאום רואה שם מקום, והגלים סוערים, והשמיים קודרים, ומאמץ יש להשקיע את הרוחות להרגיע. אך כמו תמיד בעזרת השם, חולף לו הזמן, והשלווה חוזרת. והמנגינה כיף לחיות באפרת זו מנגינה של עולם נשארת. ועל כל אלה נשמע במנגינה הנבחרת. Thank you.
יזכה ביתה שמקהלה של ציידים מאת ובר תנגנה בצוותה. הכשר למהדרין מן המהדרין, מקום שלי בין המתמודדים. ואני אומר לכם כעת, ראו זהרתם, אין זה צחוק, הנערה הזו עוד תגיע רחוק. רימון הכהן, בבקשה. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Lass uns erleben, Juge, Gangen und der Wegen, mit Amulator zerfjochen und gegossener Regen. Schrei der Welt zu den Schumare, der aufgießen Wasser, seinen alle Hasid im Trinken erreuß. Time.
Time.
Thank you.
I'm not going to be able to do that.